צהריים טובים, כמדי יום רביעי, אני כאן אלינור רוזן שוורץ מהוד השרון, עורכת דין ומגשרת, שמחה מאוד להיות איתכם. היום יש לי אורחת, טיקי פרטר, עורכת דין ומגשרת. אנחנו ככה בתוכנית מיוחדת, רגע לפני פסח, בעיצומה של מלחמה קשה ועקובה. רק ביום שבת הבנו כמה אנחנו פה חיים כל הזמן לוטה בערפל ולא ברור, ויש 133 חטופים. אני כל תוכנית נושא תפילה לשובם של החטופים. אני חושבת שזה לא יהיה חג חירות אמיתי, וזה לא יהיה חג גאולה אמיתי, אם לא נזכה לראות את כל החטופים בבית. זה מגיע למשפחות, זה מגיע לנו כעם. אנחנו זקוקים לגאולה הזאת, אז אני נושא תפילה כאן. וככה רגע לפני הפסח ורגע לפני שנציג אותך כמו שצריך, טיקי, איזה כיף זה שהכרנו דרך תיק. ממש. וככה נוצרה כימיה. לא מובן מאליו בכלל. ממש לא, ממש לא. אז רגע לפני שנצלול לנושאים שבעיניי הם כל כך רלוונטיים רגע לפני הפסח ובצל המלחמה, ובכלל, אני חושבת שהנושא שבחרנו לדבר היום הוא נושא בין החשובים ביותר בדיני נפשות, בדיני משפחה. אז רגע לפני, אני רוצה להקריא, כמדי תוכנית אני בוחרת הרבה קטעים מהספרים של נועם חורב, הפעם משמש בצנצנת. הקטע שבחרתי נקרא אני נשאר. תקשיבי. זה נכון שהמצב כאן לא מזהיר, יש בעיות וטעויות מקיר לקיר, ומשהו בתוכנו קצת נשבר, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון שיש קולות של הסתה, ושצריך כבר להחליף את השיטה. הסדק שבינינו שוב נפער, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון שאיבדנו את התמימות, שהתרגלנו לשקרים ולשחיתות. לפעמים זה כבר נדמה שמאוחר, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון, לאנשים קשה לשרוד, לך תסגור עכשיו את החודש בכבוד. מה עם כל ההבטחות של כבוד השר? אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. זה נכון שיש כאן פחד קיומי, אני מבחין בו בעיניה של אמי. בלילות האחרונים נהיה כבר קר, אבל דווקא בגלל זה אני נשאר. עוד אפשר למצוא כאן טוב בכל פינה. הילדים שלי יגדלו פה במדינה. אני לא מוכן להרגיש כמו אורח. אני לא אתן לקומבינות לנצח. שילחמו וייכנסו בי עד מחר. דווקא בגלל זה אני נשאר. זה ככה השבוע האחרון, מה שקרה לנו עם איראן וכולי. זה לי אישית, זה רק ימחיש שאין לנו מדינה אחרת. ואין לנו מקום אחר בעולם, ודווקא בגלל זה אנחנו פה, ואנחנו נגרום שהמציאות פה תהיה טובה. הלוואי. ועכשיו בואי נתחיל. טיקי פרטר, עורכת דין ומגשרת. נעים לי מאוד, וכיף לי לארח אותך, וכיף לי תכף להציג את החוברת המופלאה הזו. אני אשמח שתגידי כמה מילים. בכלל, גם איך נכנס לתחום? לא מוותר לך, איזה משפט. אז אני עורכת דין לענייני משפחה, אני כבר כמעט 15 שנה בתחום. נכנסתי לתחום כתוצאה מזה שנושא הגירושין זה משהו שלא זר לי. סבא וסבתא שלי התגרשו. שאמרתי לך שזה נדיר, זה נדיר ביותר. מאוד נדיר. הם היו פורצי דרך. אז זה היה נחשב כמו משהו הזוי, זה היה מי מתגרש, רק אנשים מסכנים או אנשים... אלימות. או עניינים של אלימות, לא היה לא זה ולא זה, הם התגרשו מסיבות אחרות, אבל כנראה בתת מודע עצם זה שזה ככה היה מסביבי, גרם לי כן לנסות להיכנס לנושא הזה. כשנושא הילדים בעיקר זה משהו שמאוד עניין אותי ומאוד בער בי, עדיין, תמיד. אני חושבת שאפשר לעבוד בתחום הזה באמת אם נושא הילדים הוא לא לנגד עינינו. זה חלק ענק בשליחות שלנו. אני מסכימה איתך לחלוטין, הבעיה שרוב האנשים כשהם מתגרשים הם שמים את הילדים בתור משהו בצד, נותנים טיפול רגשי, טיפול פסיכולוגי, ובזה מסמנים וי, אבל... לא בבית ספרנו. לא בבית ספרנו. צריך באמת לתת את תשומת לב לילדים, ולא לתת להם לאסוף את השברים, שזה בעיקר החלק הקשה בעיניי, שאנשים מתמקדים באגו שלהם, ובכעסים שלהם, וברצון לריב על רכוש, מי יקבל שקל לפה או לשם, אבל בסוף מה נשאר? נכון. בסוף מה נשאר? נכון מאוד. והילדים הם אלה שצריכים לקבל לדעתי את מירב תשומת הלב.
בהליך גירושין. זאת אומרת, ההורים צריכים לתת את מירב תשומת הלב, ואנחנו, התפקיד שלנו, בנוסף לעורכות דין, אנחנו לא רק עורכות דין פרופר. נכון. בניגוד למקצועות אחרים, אנחנו גם קצת פסיכולוגיות, קצת מייעצות, ואנחנו צריכים, אני חושבת שכל עורך דין טוב צריך לשים את הדגש גם על הנושא הזה באופן ועל היום של אחרי. על היום של אחרי, לראות צעדים קדימה, נכון. את יודעת, שמעתי משפט שהוא, אמנם הוא מאוד קשה, אבל שמעתי אותו, שאומרו שכמו שיש אנשים מתים, אז לפעמים בגירושים, משפחה מתה, פנטזיה מתה, החלום מת, רק שאין יום זיכרון, אין ספירה, והמשפחה פה מתה, זאת אומרת, מה שהיה לא יהיה. נכון. זאת אומרת, זה אחד הדברים שנכון, אנחנו תכף נדבר, והכותרת הזאת היא גירושים זה לא סוף העולם, אבל עדיין גירושים הוא סוף של משהו. זה החלום ושברו, כולם חולמים על איזושהי משפחה מהאגדות, ושיש זוגיות עד אחרית הימים ומזדקנים ביחד, והילדים גדלים ביחד בבית מאושר, אבל לא תמיד זה יתאפשר. זאת אומרת, אנשים שהתחילו זוגיות בגיל צעיר למשל, הם גדלים ביחד, ואנשים גדלים ומתבגרים ומשתנים, ובאיזשהו שלב אין שום דבר שמחבר חוץ מהעובדה שאתם נשואים, ויש ילדים שזה החיבור הכי חשוב שיש, אבל זה לא מספיק. נכון. וכשזה לא מספיק, לא נשארים בכוח במקום שלא טוב לך. נכון שיש את החלום ושברו, ונכון שיש תקופת אבל, ואם מסתכלים על מחקרים פסיכולוגיים, גירושין זה הנושא השני אחרי מוות שהכי קשה לאדם להתמודד איתו. לכן אמרתי את המשפט הזה, דווקא בחרתי כן להתחיל איתו, כי באמת גירושין זה לא עובר לידך. ואלה שמתיימרים להגיד את זה, אז קודם כל, לא. אני חושבת שצריך לתת לזה את כל הכבוד הראוי, גם בטח ובטח שיש ילדים בתמונה. לגמרי. כי זה בדיוק הנושא שאנחנו נתמקד בו. ואמרנו, דווקא לפני החגים, ובכלל, חגים גם יוצרים הרבה פעמים פרדות, כי החג העמוס הזה עם ארוחות חג, ומפגשים משפחתולוגיים שלא תמיד בחרנו, ובכלל הרבה, אנחנו תמיד היינו אומרים חגים, אבל מאז הקורונה והמלחמה, אז אני יכולה להגיד גם קורונה, מלחמה, משברים, שביתות. תקופות ארוכות שנמצאים שפתאום אתה בעל כוחך, בדיוק, בדלת אמות, ואם אתה לא מסתדר ואתה לא יודע לתת את האוויר, או לא יודע לתת את הספייס וזה, הזמן ביחד יכול להיות גיהנום. זה סיר לחץ שמתפוצץ בתקופה הזאת. יש מלחמה בבית, יש מלחמה בחוץ, סליחה, ויכולה להיות גם מלחמה בבית. לגמרי. אז בחרנו להתמקד היום בנושא של ילדים, ורגע לפני, כי אני חושבת שהחוברת הזאת עושה כל כך טוב, אני קראתי בשקיקה, כי זה הדהים אותי, ותכף אנחנו נתייחס אליה וניתן לה את הכבוד, כי בכלל, קודם כל, אחד הנושאים שצריך להתייחס אליהם, זה איך אתה אומר לילדים שאתה נפרד. עכשיו, זה נושא שאני חייבת להגיד לך, טיקי, מהרבה קילומטראז' בגישור, הוא כן עולה. זאת אומרת, לא מעט זוגות, אני כן רוצה רגע להגיד מילה בעניין הזה, הרבה פעמים אומרים לי, אנחנו צריכים לבשר. עכשיו, עזבי שחלק מזה שהם אומרים לי והם לא שומעים לי, זה גם קטע, אז חברים, אם אתם לקוחות פה ומקשיבים לי, אז כדאי להקשיב לי, בשביל מה שילמתם. אבל, אני אומרת, וחלק זה כאילו עובר לידם. כן, כן, צריך לבשר לילדים. עכשיו, למה אני אומרת זה עובר לידם? כי אני בטוחה שנתקלת לא אחת אמא כבר אמרה, ולא רק היא אמרה את זה במקלחת, בשיא הלחץ של הראש האוור של הלילה, היא אמרה, אני אקח את עומר ועמליה מהחוברת, עמליה, אנחנו מתגרשים, כן, כן, אני כבר לא סובלת את האבא, זהו, שבוע אחרון שאנחנו ביחד, תצעק לירח, אני לא איתך שבוע הבא. ככה הילדה שצריכה לשמוע שההורים נפרדים? ככה מתחיל גם הניכור ההורי. ככה מתחיל כדור שלג שאי אפשר לעצור. ככה הילד צריך לשמוע, תוך כדי שאבא צועק, כי זה הסיבה שמתגרשים, כי האבא עם התפרצויות זעם. האם בתוך התפרצות זעם הוא צריך לשמוע מהאמא בחדר השני? אל תדאג, אומר, זה אוטוטו כבר לא רלוונטי, אוטוטו אבא יוצא מהבית. אני הולכת לפתוח לו תיק ברבנות. או סנריו אחר. אני כבר שכרתי דירה. ילד, למה שכר דירה, אמא? כי אני נפרדת מהעבודה, אני לא יכולה יותר. אז הוא צריך לדעת על זה תוך כדי שאת שוכרת דירה, או מראת הדירה לשוכרים פוטנציאליים. הבית, ואיפה אני אגור, והילד נשאר עם כל כך הרבה שאלות, ואף אחד לא נותן תשובה, כי זה על הדרך. ואז אף אחד מגורמי החינוך לא שמע על זה מבעוד מועד, כדי להכיל את הילד. נכון. אף אחד לא יודע להיערך לזה. הילד לא מבין מה קורה, כמה את כל כך יפה באדיקות עם פסיכולוגית שבחרת לעשות, חושבות על כל מילה ומילה, ניואנס וניואנס, רגש מחשבה, אין פה שום חשיבה, ירינו את זה החוצה, כי לא היינו המבוגר האחראי. אז קודם כל אני רוצה להגיד משהו לנו, ההורים היקרים. ביום שבחרנו להיות הורים, ברגע זה, או ב9 חודשי הריון, אפשר להגיד גם,
שמנו את עצמנו במקום השני, אנחנו המבוגר האחראי. זאת אומרת, אם משהו אימפולסיבי יכול להצליח לנו במהלך החיים, אני יכול להתפטר באימפולסיביות מהמעסיק שלי, שגם אני לא בטוחה כהורה שאתה יכול, אם אתה יכול לאפשר לעצמך, אני יכול להחליף את הנעליים בצורה אימפולסיבית, אני יכולה להחליף דירה בצורה אולי אימפולסיבית, אולי. כשאתה הורה, יש לך מחויבות אדירה לילדים. אתה לא יכול לנהוג באמוציונליות נטו. זה לא עובד, זה לא אחראי. אתה מצלק את הילד שלך בלי לחשוב על זה, ואחריך המבול. באמת מבול. אחר כך לא מבינים למה יש רגרסיות בהתנהגויות של ילדים, למה הילד מתחיל להרביץ בצהרון. למה הוא חוזר להרטיב בגיל 6 פתאום. אם לא יותר מאוחר. כל הדברים האלה, לגמרי. נכון. לגמרי. נכון, צריכים להבין. לקחנו החלטה להתגרש, זה בסדר. זה בסדר גמור, אבל אי אפשר להתרכז רק בגירושין ובעצמכם, ובכמה אתם סובלים וכמה אתם מסכנים וכמה אתם נלחמים. איפה הילדים פה בסיפור הזה? הם צריכים יציבות, הם צריכים עוגן, הם צריכים ודאות. וזה משהו שאני חוזרת עליו לאורך כל הדרך בחוברת. כמה חשוב לתת לילד את המקום שלו בתוך ההליך הזה. אתה מתמודד עם זה כמבוגר, אבל איך הילד מרגיש כילד? האדמה נשמטת לו מתחת לרגליים, הוא לא מבין מה קורה מסביבו. אולי זה אשמתו, הילד מאשים את עצמו. ברור. הילד מאשים את עצמו, הוא לא מבין שזה לא קשור אליו אם לא מסבירים לו. תחשבי על סיטואציה שילד רב עם אבא, כי הוא רב איתו, ואז אמא אומרת, זהו, אנחנו מתגרשים. איך שענית לו אבא, זהו שמעון, אנחנו מתגרשים. והילד ייקח את זה על עצמו לגמרי. מה השאלה בכלל? הרי לא נעשה פה התיווך הנכון, לא נעשה פה ההידברות הנכונה. הילד, יש לו פרשנויות, הרי אין לו את אוצר מילים שלנו יש כמבוגרים, ואין לו את היכולת. אין לו את הארסנל המידע שלנו יש כמבוגרים. אמת. כשמחליטים להיפרד, צריכים להחליט מתי ואיך מבשרים לילדים. עכשיו, אני לא סתם אומרת גם את המתי. כי אני, באג'נדה שלי, ואני מנסה, לכן אמרתי שלא תמיד מקשיבים לי, אומרת, עוד אין הסכם, עוד לא החלטנו איפה אנחנו גרים, עוד לא החלטנו מה יהיה ביום שאחרי, זה עוד לא זמן לבשר לילדים, חבר'ה תתאפקו. ממש לא יכול להיות שאתם לא יכולים להתאפק. נכון. אתם החלטתם להתגרש, עשיתם מחשבות, הלכתם לפסיכולוגים, הלכתם לטיפול, לקואוצ'רים, תכננתם את היום שאחרי, חשבתם על היום שאחרי, הלכתם למגשרת. כל התהליך הזה היה לא לנגד עיני הילדים. הם לא היו בתהליך הזה. לא יכול להיות שאתם תבשרו בלי אחריות. לא יכול להיות. וגם לילדים לא תמיד יש תחושה של זמן, זה מאוד תלוי בגילאים שלהם. אז זאת אומרת, אם תספרו להם חצי שנה מראש, ברור, אבל אם תספרו להם חצי שנה מראש ותמשיכו לחיות באותו בית, הוא יכול לפתח תקוות שווא, שאולי ההורים חזרו, נכון. הוא יכול לחוות כל מיני רגרסיות שלא יהיו מובנות, כי בינתיים אתם באותו בית, אז למה לילד יש רגרסיות? למה הוא מגיב באלימות בכיתה? הילדים צריכים שיבשרו להם את זה ממש ברגע שההסכם נחתם, ברגע שאתם מחליטים לפצל בתים, ממש באותו רגע, שבוע, שבועיים לפני, שזה יהיה מאוד מאוד קרוב למועד, כדי שיהיה להם למה לצפות. הם חייבים ודאות למה לצפות. ואת יודעת, זה נורא מצחיק אותי, כי כשילד עולה לכיתה א', אנחנו כל גן חובה, קודם כל מפמפמים לו, אתה עולה לאלף. נכון. ולוקחים אותו לסדנאות הכנה, ולוקחים איתו לקנות את התציג, וקונים את המחברות, ועושים סיור מקדים בכיתה א', ואומרים לו איזה חברים ימשיכו איתו, וכאילו עושים מזה הכנה, שזה בצדק. יש לו מעבר מאוד משמעותי בחיים שלו. לכל דבר יש הכנה. זאת הסיבה, אגב, שכתבתי את החוברת. כי אני מצאתי את עצמי אומרת ללקוחות, כן, יש לי פסיכולוגית ילדים מעולה, תלכו לפסיכולוגית ילדים והיא תדבר עם הילד או תסביר לכם מה לעשות. ואז חשבתי על זה שזה לא הגיוני שיש קורס הכנה לכיתה א', קורס הכנה לצבא, לשיעורי נהיגה, לכל תחום בחיים אנחנו שולחים את הילדים לקורס הכנה, אבל אנחנו לא מכינים את הילדים כשאנחנו מתגרשים. נכון. אז זה כל כך חשוב, בגלל זה עשיתי חוברת עבודה ממש עם פעילויות. אז רגע, אני רוצה לתת לה את כל הכבוד הראוי לחוברת המופלאה הזו, אבל אני רק רוצה להגיד שכשאנחנו ככה כדי כן להסביר ולמקד, ואולי סוף סוף ככה שזה יוטמע כמו שצריך, הבשורה לילדים היא לא כלאחר יד. נכון. וכשאנחנו מחליטים למשל איפה גרים, יש משמעות, הרי כל דבר תמיד אומרים כאימהות אנחנו יודעות, תיווך. זאת אומרת, אם לצורך העניין אבא הולך לגור רחוק בחיפה, והילדה נשארת ברמת גן, יש משמעות הרי לזמני שהות שיחולו, נכון. לסגנון שפתאום כל יום אז יכול להיות שרק פעם בשבוע, אבל הרי הכל עניין של תיווך, הכל עניין שקודם כל ההורים צריכים להיות חזית אחת. תמיד אני אומרת, בחדר אנחנו לא מתגרשים מההורות. צר לי, אתם מתגרשים רק מהזוגיות. כן, אז אני אומרת שהם אומנם מתגרשים, אבל מבחינתי הם נשואים קתולית,
forever. בשביל הילדים. forever. הם צריכים להציג חזות מאוחדת בשביל הילדים, שזה דבר של אנשים שמתגרשים נשמע הזוי, למה אני צריך לדבר איתו? אבל צריך לשמור אפילו על איזושהי תקשורת בסיסית, קורקטית עם הצד השני, גם אם זה רק חילופי הודעות. אנחנו החלטנו לקנות תחפושת כזאת, או לחגוג יום הולדת כזאת, או משהו שקשור לשיעורים פרטיים. כל תחום בחיים חייבים להציג כמה שאפשר חזית אחידה, נכון. גם אם אתה לא תמיד מסכים עם הצד השני. כי הילד ייפול למקום שעוד פעם, הוא לא ידע מה קורה. אבא אומר לי ככה, אמא אומרת לי ככה, אצל אבא מותר לקפוץ על המיטה, אבל אצל אמא אסור לקפוץ על המיטה. בדברים הקטנים האלה. נכון, ועכשיו אני חייבת לקטוע אותך וכן להגיד, שמותר אצל אבא לקפוץ, אצל אמא לאכול טבעוני, ואצל אבא לאכול כל פיצה אפשרית, ומותר אצל אבא לאכול 4 ממתקים, ואצל אמא בכלל לא ממתקים, אני מקצינה. כל עוד זה מוגדר וזה מדובר, וזה ברור שאנחנו חזית אחת, ומהמקום לגמרי. של החזית אחת, יש אוטונומיה לאמא ואוטונומיה לאבא. אחד הדברים שהרבה אנשים מתבלבלים, זה מה זאת אומרת? אנחנו היינו זוג נשוי, לא הרשנו ממתקים. מה זה אצל אבא? גם אוכלים פיצה, גם אוכלים גלידה, גם ממתקים, ישנים ב10, לא ישנים ב8, כאילו כל החוקים התערערו. לא, לא כל החוקים התערערו. יש חוקים בבית של אבא, שבו נכבד אותם, וניתן לאבא את המקום הראוי לו, ויש חוקים בבית של אמא, ובו נכבד אותם. חזית אחת זה אומר שמותר אצל אבא X, אני תומכת בזה. גם אם אצלי בבית אני אוכלת רק טבעוני ובריא ורק סלטים X, אני אהיה חזית אחת עם אבא. אני לא אבטל את ההורה שלי. אתם לא מבינים כמה עוול נגרם להורים שמבטלים אחד את השני. זה לא מוסיף לכבוד בלונגרן. זה לא מוסיף. אתם גורמים לילד או לשנוא, וכמו שאמרת נקרורי, אנחנו נצליח, ניגע בזה טיפה, או להבין שאני תלוש בעצם, אמא שונאת את אבא, אני לא בטוח מה אבא יכול. זה חלק מהאחריות ההורית של כל הורה. קודם כל להיות הורה לילד. ולכבד את הסמכות ההורית של ההורה האחר, גם אם אתה לא מסכים. זה צריך להיות א' ב' לכל זוג שמתגרש. אם היה אפשר לרשום תנ"ך למתגרשים, קודם כל תתנהגו בכבוד אחד לשני. נכון. זה משליך על הילדים. נכון. אין ברירה, חייבים לשמור על איזושהי שפה קורקטית ולא להתלהם ולא להילחם על שום דבר. הרי בסופו של דבר אתם תפסידו מזה ויותר גרוע הילדים יפסידו מזה. אמת, וזה גם חולש על עוד דבר, שאחד הדברים שהרבה פעמים נתקעת פה בחדר זה שאימהות אומרות לי, בדרך כלל זה קצת יותר נשים, אני לא מוכנה שהוא יישן אצל האבא, מה זאת אומרת? הם לא יודעים לישון איתו דקה. כל הנישואים הרי הם לא עזבו אותי, מתקשרים אליי 200 פעם אם אני איזה לילה בשנה נוסעת עם חברות. מה פתאום? הם לא יכולים לישון אצל האבא, אני לא מרשה, אני רוצה זמני שהות עם לינה אצלי, שיראה אותם כל יום 4 שעות, שיבוא, שזה, אני מוכנה אפילו לתת לו מפתח של הדירה שלי, כמה אני מתקלת בשטות הזאת, שיש לי הרבה ביקורת על המשפט הזה, ואני לא מוכנה לילה. עכשיו, ואז, אפרופו שהתחלת להגיד ככה על קצה המזלג ניקורוי, ככה גם מתחיל ניקורוי. הילד לא רוצה לישון, הוא לא רוצה. אני אמרתי לו בוא נכין תיק לאבא. כן, מאוד התעקשתי, אבל הוא לא רוצה, אז אנחנו נשאיר אותו בסדר. אתה לא יכול לישון אצל אבא, אתה קשה לך, נכון? קשה לך. וגם לא נוח, המיטה שם לא מספיק טובה, לא מספיק מסודר. הוא מביא גם את החברה שלו, הלא נחמדה. והוא נשאר לעבוד על המחשב אחר כך, נכון? והוא בכלל לא מתייחס אלייך, לא, הוא מביא גם בייביסיטר ל4-6. לא, אני מבינה את הקושי. את לא צריכה להסית, את לא צריכה להגיד אבא גרוע. לא צריך. זו הסתה. את כמו שתמיד אנחנו נותנות את הדוגמה הכי קלישאתית. בבוקר את אומרת לו, אתה הולך לבית ספר ויהי מה? את לא אומרת לו, קשה לך, אני מבינה, אז תישאר בבית, תראה טלוויזיה. אותו דבר. אז איפה, איך? זה בדיוק החלק מזה שאתם מבשרים את זה כחזית אחת, אתם בוחרים את העיתוי לבשר להם את זה, אתם מבשרים את זה כיחד, כגוף אחד, מסבירים להם שאין אשמה לילדים, מסבירים להם שישנים בשני בתים, ואפילו נותנים לילד ללכת עם האבא ולבחור את החדר החדש, ולעשות מזה חוויה משמחת. מאוד משמחת, ולתת להם ממש לקחת חלק בחוויה, זאת אומרת לבוא ולהגיד, אבא קנה לכם מיטת קומותיים מגניבה, ויהיו לכם שניהם מהולדת, וממש לתת להם, לספר להם את זה, משהו מאוד מושך, כמו מתנה מאוד מושכת. אבא ואמא לא התגרשו בגללכם, התגרשנו כי אנחנו רוצים להיות חברים יותר טובים, והורים יותר טובים בשבילכם, כי אנחנו אוהבים אתכם. זה משהו שאנשים מפספסים. הנושא הזה של להסביר לילדים כמה שהם אוהבים אותם, וכמה שהגירושים לא קשורים אליהם. נורא צריך לתת דגש על זה. ברור. אם אפשר ללכת אפילו עם הילדים ביחד בתור יום כיף, לראות את הדירה החדשה של אבא או הדירה החדשה של אמא, איפה הם יגורו, ואיזה יופי, ואיזה חדר יפה אבא עשה לכם. ממש לגרום לילדים לחשוב שזאת חוויה
שהם חווים כילדים מיוחדים, זה צ'ופר, נכון. ולא משהו שלילי. כי אם תציגו את זה כמשהו שלילי, הילדים לא ירצו ללכת להורה האחר, הילדים לא ירצו לשתף פעולה, הילדים יפעילו מניפולציות מאוד זולות עליכם. אצל אבא הוא מרשה לי לעשות ככה וככה, ואצלך לא. אז אני הולך לאבא. אז אני הולך לאבא, בדיוק. נכון, בדיוק. יש גיל שמצביעים ברגליים. ככל שהילדים מתבגרים, הם יצביעו ברגליים, אין ספק. אין ספק, וככל שלא יהיה את עוד פעם אחריות הורית, ההורים צריכים להיות אחראים על הילדים שלהם, ולהציב חזות אחידה עד כמה שניתן. אני יודעת שזה קשה וזה נשמע כמו הרעיון הכי גרוע בעולם לאנשים שמתגרשים כרגע, אבל כשעובר הזעם וטיפה דברים או אפילו מסתדרים. לפני, כי אני חושבת שהתוכנית הזאת היא גם טובה לאנשים שמתלבטים. כי אני חושבת שכשאתה יודע בכלל, או כשזה במודעות שלך, אתה יותר תעשה פעולות כדי לפעול לפי זה. את מבינה למה אני מתכוונת? שאתה מבין כמה חשוב, וכמה משמעות יש להתחלה. אנחנו תמיד אומרות שבכלל צריך לבוא למומחה לדיני משפחה לשם אסטרטגיה, וגירושין זה לא משהו שאתה עושה תלאי על תלאי, אלא עדיף שיהיה תכנון כמו שצריך מוקפד. זה חלק מהתכנון המוקפד. לגמרי. כשאתה מחליט להתגרש, אתה גם צריך לחשוב נכון מתי ואיך אתה מבשר לילדים. זה לא דבר קטן. בדיוק כמו שאתה בודק כמה רכוש יש לך, ובודק את החשבונות. נכון, במראש. אתה צריך לבדוק מראש איך מבשרים לילדים. מה יהיה החלק של הילדים? איפה אתם, כל אחד מההורים תגורו? איזה סוג של זמני שהות אתם תקבעו עם הילדים? איזה ימים לנסות אפילו לחשוב ביחד? איזה קונסטלציה יכולה להתאים לכם? ולנסות כן לייצר שיח לטובת הילדים. על הרכוש תריבו בבית משפט, זה לא מעניין. לטובת הילדים חייבים לעשות כמה שיותר מאמץ ולשנס מותניים כדי להתאחד בחזית אחת ומאוחדת לטובת הילדים. זה הדבר הכי חשוב שיש. עכשיו, שיהיה ברור, כל מה שלא תעשו ותריבו על הרכוש ותגיעו לעוד 200, 300, חצי מיליון שקל, אבל אם לא בישרתם נכון לילדים, ואם לא אמרתם להם נכון, ואם לא טיווחתם להם נכון, הרסתם את הילדים. וזה אחר כך לא יעזור אם תמכרו להם בעתיד שהנה רבתי עם אבא או רבתי עם אמא והוצאתי עוד חצי דירה או הכרחתי אותה לגור באותה שכונת מגורים יחד איתי. אם לא עשיתם את התיווך הראשוני כהורים כמו שצריכים להיות הורים, המבוגרים האחראים שפורסים כנפיים על הילדים שלהם, שמתווכים להם את זה נכון, אחר כך זה נזקים וצלקות שלא תמיד הם ניתנים לאיחוי. זה לא, יש המון, יש הצגה שראיתי של ילדים מבוגרים שסיפרו על החוויה שלהם ואיך זה משפיע עליהם גם בחיים הבוגרים. איך הם בוחרים את הבן זוג, אם הם מפחדים להיכנס למערכת יחסים זוגית. יש המון צלקות שגם טיפולים פסיכולוגיים ארוכי טווח לא יכולים לפתור. נכון. כי הצלקת כל כך עמוקה, נכון. שהיא כבר בלתי פתירה. נכון. היא בלתי פתירה. עכשיו אנחנו נדבר בסוף התוכנית על הזמני שהות בחגים, אבל אני רוצה להגיד רגע משפט עכשיו, שגם בחלוקת זמני שהות, תרדו מהאגו. אנחנו לא מנהלים זמני שהות וחלוקה לפי המזונות או הריב הרכושי. אנחנו צריכים לחשוב אפרופו על הילדים, אפרופו מה מתאים להם ומה נכון להם, ואם אנחנו צריכים ללכת לפסיכולוגית או למדריכת הורים או למתאמת הורים או מישהי שיכולה לסייע לנו, זה מבורך. כי בסוף אנחנו כעורכי דין ומגשרות יכולות להציע להם את האופציות שאנחנו מכירות מהחוק והפסיקה. נכון. אבל זה בסוף אינדיבידואלי כל כך, כי באמת יש הורים שאחד ההורים לא מסוגל להלין אצלו חצי שבוע. לא צריך להתבייש בזה. לא. זה בסדר גמור. כל עוד זה החליפה שהיא באמת אמיתית וטובה לילדים. יכול להיות שהילד שלכם עם צרכים מיוחדים, והוא כן צריך לישון 7 לילות באותו מקום, כי הוא לא יהיה מסוגל במעברים. צריך להיות קשובים לילדים. זה כמו שלמשל בזמני שהות שווים, אני באופן אישי לא מאמינה שצריך את היום חמישי מתחלף הזה. למשל. לא מאמינה. לא, כי לפעמים זה טיילת, אלא אם כן עושים רצפים של ימים, 3 ימים אצל הורה אחד, 4 ימים אצל הורה אחר. אין צורך בימים שהם פתאום באמצע השבוע, זה הופך להיות יום כן, יום לא, יום כן, יום לא. מתכוונת שהם לא יודעים כל שבוע איפה הם כבר? לא, א', הם לא יודעים כל שבוע איפה הם, זה פוגע בוודאות שלהם, מהטעם השני, לטעמים קובעים יום כן, יום לא, יש את הילד כל הזמן עם בית על הגב, הוא צריך ללכת לאבא, הולך לאמא, יום אצל אבא, יום אצל אמא. לא תמיד צריך להתעקש על כל דבר. זה חשוב להורים וזה לא חשוב לילד. זה מה שצריכים להבין, זה לא חשוב לילד. לילד חשוב שיהיה לו את הבית שלו, את המיטה שלו, שהוא יודע שביום שני ושלישי הוא אצל אבא וביום רביעי וחמישי הוא אצל אמא, כל השאר לא משנה לו. ואת חושבת ככה מנקודת מבט המקצועית כי באמת תמיד עם הרצפים האלה זה סוגיה קשה. היא סוגיה קשה כי אני באמת לא יודעת תמיד מה נכון ומה לא נכון, וזה לא פער גדול מדי כשהוא לא רואה הורה, זאת אומרת שהוא יומיים נניח אצל ההורה,
אז הוא לא רואה את ההורה השני? לדעתי לא. יומיים, 3 ימים, זה לא משהו שהוא תלוש, וההורה השני יכול לתקשר בצורה מידתית כמובן, שיחות וידאו, פעמיים ביום. זה לא קרה שום דבר. לא קרה שום דבר. אני יכולה להגיד לך שהמון אנשים שמתגרשים אצלי, בהתחלה מאוד מבועטים מהמחשבה שתהיה משמורת משותפת. ואז אחר כך ברבות הזמן יש משמורת משותפת, כי זה ברירת המחדל בבתי המשפט, אלא אם כן יש איזשהו מקרה קיצוני. אבל הבוטם ליין של העניין זה שהם אומרים לי, וואו, טיקי, זה סטארט-אפ, איך לא חשבנו על זה קודם? יש לנו פתאום סופש לבד, אנחנו חצי הורים, חצי רווקים, יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים גם בשביל עצמנו, ואנחנו הופכים להיות הורים הרבה יותר טובים לילדים, כי יש לנו זמן מצומצם ומרוכז איתם. אז אנחנו יודעים להקדיש... בעצם מציעה את זה גם לנישואים. מי שרוצה שיבחר את הבחירות שלו, אני לא יודעת. אבל ברמה העקרונית... אל תתקשרו אליי, לא, באמת. אני עכשיו בזמני שהות. ברמה העקרונית, עצם זה שאתה יודע שיש לך ימים מאוד מרוכזים עם הילדים, אתה משקיע בהם יותר ונותן להם את תשומת לב יותר. ויש המון הורים מקדישים ממש זמן אחד על אחד לילד. יש את אפרת לקט, אם את מכירה, שהיא מדריכת הורים מהממת בעיניי, אני מאוד ממליצה לכל מי שמחפש מדריכת הורים. היא ממליצה על חוג אימא, שזה אחת ההמצאות הכי גאוניות לדעתי. ממש כמו שיש חוג ביומן, ההורה אוסף את הילדים שעה אחת יותר מוקדם בשבוע, ונותן להם ממש זמן אחד על אחד. כי בשגרה לפעמים אנחנו לא שמים לב, אנחנו עם הטלפון והעבודה ומשהו דחוף ומשהו קורה, ויש אחים. ופתאום שיש את הדבר הזה, את החוג אימא הזה, הקשר בין ההורה לילד ממש ממש מתחזק, והילד מרגיש הרבה יותר בנוח לספר דברים. נכון. מה הוא עובר, והוא לא אומר רק כשהוא חוזר מאבא, איך היה אצל האבא, היה כיף. שזה הדבר הכי מעצבן שיש, היה כיף. איך היה בבית ספר, היה כיף. טוב, זה הבן שלי, אבל כן, כן. אבל ברגע שנותנים את הזמן איכות הזה עם הילד... לא, זה אני באופן כללי, דרך אגב, זה גם ממליצה בכלל להורים, וגם כמוני צריך למצוא זמן איכות עם הילד. אני יכולה להגיד לך... ובמיוחד שיש זמן מזוקק וקצר, למצוא את הזמן איכות עם הילד, והילד פתאום מדבר, והילד מתקשר, והילד מספר מה עובר, והילד מרגיש שיש לו ביטחון. שזה דבר מאוד מאוד חשוב, שלא חושבים עליו. את צודקת ב1,000,000%. זה דרך אגב מחזיר אותי לבאמת, שרואים באמת את טובת הילד לנגד עינינו, אז קודם כל גם לא צריך להיות טאבו. זאת אומרת שגם אם הילד בשני שלישי נמצא אצל אחד ההורים, ולהורים ביחסים, הם גרים יחסית בקרבה, זה בסדר גם שהוא ילך שעתיים עם אמא ויחזור לאבא. זאת אומרת, תלוי בגילאים, תלוי בסיטואציה. ברור, כל עוד זה לא מבלבל. לא, ברור, אנחנו לא מדברות גם על ילדים לשנתיים, שהם עוד קטנים ותלויים בזה. אין שום בעיה. ילד, זאת אומרת, צריך להבין שהם ילדים עם נשמות, והם בעצם אנשים קטנים, והכל תלוי איך אנחנו מתווכים, באיזה מציאות אנחנו יוצרים, וכמה אנחנו ביטחון נותנים בהם במציאות הזאת. ויכול להיות שהילד קטן מדי, והוא עדיין דורש הנקה מהאימא, אז אתה לא תתעקש לתת לו בקבוק ולהלין אותו אצלך, למרות שהוא דורש הנקה ולא כל כך מסתדר עם בקבוק. זה הכל עניין של להיות גמישים, כי בסופו של דבר, שוב, הילדים הם בראש הרשימה של העניין הזה. תתגרשו, אחלה, enjoy, זה בסדר, זה לגיטימי, יכול להיות שזה הדבר הכי טוב שעשיתם לעצמכם בחיים. דרך אגב, יש הרבה ילדים שמרגישים הקלה כשההורים שלהם מתגרשים. חד משמעית. פתאום יש שקט. אין מריבות כל היום. הילדים לא נמצאים בתווך של כל הסיפור הזה. הילדים לא הופכים להיות שליחים. תגיד לאבא לזרוק את הזבל. ילדים הם לא שליחים ולא מרגלים, ולצאת מזה ומיד. לגמרי. אני שומעת את זה, ואני כל פעם נחרדת מחדש, שזו תופעה שקיימת. אני אמרתי לאמא שהעברתי מזונות. מה? למה הילד צריך להעביר מעטפת לאמא? יותר חמור. למה אין לך סנדלים? אני נתתי לאמא 200 שקלים שתקנה לך סנדלים. מה, היא לא קנתה לך עם זה סנדלים? לא. מה היא עשתה עם הכסף? אז הילד בן 7 צריך לסחוב על עצמו את השאלה, מה אמא עשתה עם הכסף? שאבא משלם לאמא מזונות, או משלם כסף, והיא לא קונה לי סנדלים חדשים. כמה באים אליי עם הטרוניות האלה? אם הייתי יכולה לתעד את זה. זה בלתי נסבל, וזה חוזר על עצמו כל הזמן. שאלתי את הילד מה הוא אכל, את לא מאמינה מה הילד אמר לי, אכל ככה וככה וככה. למה? למה שאלת את הילד מה הוא אכל? הילד פג, הוא תחת השגחה של בית חולים מרופא. למה? למה החקירה הזאת? ילד צריך לדעת שהוא חוזר ועומד לחקירה, אפרופו שאמרתי ילד מדבר. ילד כזה לא ידבר. הוא לא ידבר בחיים. ילד כזה יסתפק בלענות כיף עוד מחשש שתכף הכיף הזה יעלה לו. וגם זה גורם לקונפליקט נאמנויות. זאת אומרת, ברגע שאני אבוא ואחקור את הילד, מה עשית, איפה אכלת, למה זה לא ככה בדיוק כמו שצריך? הילד יבוא זה יעורר אנטגוניזם, הוא ירצה להגן על ההורה האחר אוטומטית, זה בלי שליטה. את יודעת כמה אני שומעת? אני אמרתי לגננת שהוא לא אוכל, שהוא לא מתלבש, שהוא לא מגיע מוכן לחורף, לקיץ, זאת אומרת, אני חושבת על הצדדי ג' שצריכים לספוג פה את הכל, והם הופכים להיות עדים. הגננת, ראית אותו? מה הוא לבש? אותו בגד מאתמול?
רחמנא ליצלן, הרי אם הורה נשוי שולח את הילד כי מאלף סיבות, אותו בגד מאתמול, נכון שזה לא שומו שמיים, נכון. והעולם לא יקרוס, אבל כשפתאום הופכים להיות חתול ועכבר בגירושין, חבר'ה, אתם מצלקים, אני לא יודעת באיזה מילה להשתמש, כדי שהיא תחדור באמת, באמת, באמת. זה צלקת, זה הדבר הכי עמוק שיש, זה הכי קשה שיש, זה משהו שאי אפשר כמעט לרפא. הורסים את הילדים על כל הסכסוכים האלה. נכון. ממש ככה. מה, אבא ישן עם הבת זוג החדשה, פתאום לשלוח אותו לרגל. כמה ביקשו ממך שבהסכם גירושין יירשם, שאסור לחשוף לבני בת זוג חדשה? במשך חצי שנה. נכון. אז בוא, קודם כל חשוב להגיד לכולם, זה לא משהו שהוא אכיף. זה סעיף שנועד להרגיע את האגו. זה לא אכיף בשום צורה, אני לא אלך לבית משפט ואבוא להגיד, הוא הפגיש אחרי 3 חודשים את הבת זוג, מה בית משפט יעשה? יגיד לו נו. איך זה יעזור? איך זה יקדם? למרות שאני חייבת להגיד לך שלצערי הרב, בתחילת דרכי, היו לי לא מעט תיקים שרצו לרבני, והוציאו כאילו אסור לראות את המאהבת, צו איסור לראות. עכשיו, חוץ מהרגש נקם של אותו רגע כנראה זה עזר לו או עשה טוב, זה לא תורם כהוא זה, וכשאנחנו מתמקדות פה בילדים זה מהניסיון הרב שגם אני וגם את צברנו בתחום, זה לראות 10 צעדים קדימה. כי בסוף אתם הורים, אני תמיד אומרת דרך אגב, בהערה קטנה, שתיקי ירושה הם בעיניי תיקים יותר קשים, כי שם היחסים בין האחים כנראה נגמרו כבר anyway. נכון. כי ברגע שהם רבים על הירושת צוואה או על התחושה שהאבא קיפח בצוואה או האמא קיפחה בצוואה, יחסים כבר לא יהיו שם. ואז אין מה לעשות, לפחות לכל אחד יש את התא המשפחתי שלו, וזה חצי צרה. פה אתם נשארים הורים, ואנחנו אומרות את זה שוב ושוב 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 ושוב, אתם נשארים הורים, אין לכם פריבילגיה לריב ולהתנתק. אין לכם. אין לכם. ואנחנו ניגע בסוף התוכנית קצת בניכור הורים נספיק, וגם בזמני שהות לפני החג, אני רוצה כן להתייחס לזה. אבל רגע, אני רוצה לעשות פאוז, וכן אני רוצה לתת כבוד לחוברת המופלאה הזו, שזו פעם ראשונה שאני נתקלת בה. איך באמת, מה היה הקש שגרם לך להגיד, אני רוצה ליצור כזו חוברת? אז כמו שאמרתי, כשפנו אליי לקוחות ולא הבנתי למה אין איזשהו כלי עזר, והלכתי ובדקתי ועשיתי ממש מחקר בעולם לראות איך שם מתמודדים. כי בארץ יש כל מיני חוברות, כל מיני ספרים או ספרונים שמסבירים על גירושים. נכון. אבל אין משהו שגורם לילד לאבד את החוויה. ואז יצרתי קשר עם פסיכולוגית קלינית מומחית לילדים, כי עם כל הכבוד אני עורכת דין, אבל אין לי שום קשר לפסיכולוגיה, נכון. חוץ מהזיקה הקטנה שיש לנו כעורכות דין לתחום. אז היה לי מאוד חשוב שהחוברת הזאת תהיה כלי שיעזור לילדים להתמודד, והחוברת באמת מחולקת ל3 חלקים, לא באופן מובהק, אבל בנינו אותה בצורה של 3 חלקים. מקסים. ככה שהחלק הראשון מסביר מה זה גירושים, להסביר שהילד לא אשם בעצם, להסביר שהילד לא מרגל, הילד לא שליח כמו שדיברנו. גם בחרת תיקי בכותרת מעניינת שגירושים זה לא סוף העולם. שזה משהו שילד מרגיש, ההורים שלי מתגרשים, זה סוף העולם, מה יהיה? אז רגע, אפשר לנשום שנייה ולהסביר, זה לא כזה נורא, זה בסדר. ואז במהלך החוברת הילד אמור לעבוד על הרגשות שלו. זה אמור לייצר איזושהי אינטראקציה בין ההורה לבין הילד, או בין ההורה לבין המטפל שלו אפילו, להבין איך הילד מאבד את החוויה, ולמנוע מצב שתהיה רגרסיה בעצם, ולגרום לילד לדבר ולשתף על הרגשות שלו, וזה בסדר להרגיש עצוב, וזה בסדר להיות שמח באותה מידה, גם אם ההורים שלך מתגרשים. גירושים זה לא סוף העולם, העולם שלך לא נחרב, אתם תמשיכו להיות ביחד בבתים נפרדים, ואז בסוף, בחלק האחרון של החוברת, בעצם אנחנו מאבדים את החוויה. אנחנו מאבדים את הנושא של הגירושים, ואתם מאבדים את הנושא של הרגשות, ואיך הילד מצליח, הילד בסיפור שקראנו לו עומר ועמליה, 2 אחים, איך הם בסופו של דבר מצליחים להתמודד עם כל האירוע הזה, והם מרגישים כמנצחים, כי הם צלחו את המסע הזה, זה סוג של מסע, זה סוג של אבל גם עבור הילדים, כמו שאמרתי, כן. והם צריכים ללמוד איך להתמודד עם זה. החוברת הזאת היא נועדה בעצם לילדים? זאת אומרת, הילד יושב... כן, החוברת היא נטו עבור הילדים, יש ממש... בואי תראי גם ככה שיראו הצופים. ואיפה אפשר דרך אגב לרכוש אותה? אפשר לרכוש אותה אצלי באתר. נהדר. יש, ממש מספרים סיפור קצר על הילדים, איך ההורים מספרים את זה, ויש ממש משימות. זו חוברת עבודה לכל דבר. שהילדים יושבים ביחד עם ההורה או ביחד עם המטפל, ובעצם העובדה שזה לא מסופר עליהם, אלא מסופר על ילד אחר, לפעמים יותר קל לאבד את החוויה. יותר קל לבוא ולהגיד מה הילד היה אומר
לעומר שבסיפור, מה הוא היה מספר לעמליה שבסיפור, ובעצם תוך כדי עבודה הם מאבדים את החוויה. למשל, יש חלק בחוברת שקראתי לו 2 בתים וגעגוע, כמו בשיר. קראתי. שממש מדבר על היתרונות שילדים מגלים ב2 בתים. נכון. לא לקחת את זה למשהו שהוא שלילי. בדיוק. וחלק אחר שמה לקחת איתי, זאת אומרת שממש מסביר לילדים שהילד מרגיש פה בסיפור שממש כמו צב הוא הולך עם בית על הגב. ולהסביר שזה יכול לעזור לילדים לקחת איזשהו חפץ מעבר, הרי כמו שתינוק נולד ושמים לו את המוצץ, או יש כאלה ששמים להם את החיתול הזה שעוזר להם להירגע. נכון. אז במקרה הזה יכול להיות שיש לילד איזשהו טאבלט, או את החולצת כדורגל שהוא אוהב, או את הבובה הספציפית. אז כן לדאוג שזה יעבור בין הבתים כדי לתת לילד את התחושה שהוא לא תלוש, שעדיין יש לו את המשהו שמחזיק אותו ואת המשהו שעוטף אותו ומגן עליו, וגורם לו להרגיש בית. כי לפעמים הדברים הקטנים האלה זה מה שגורם לילדים להרגיש בית. את יודעת שאני חושבת על זה, אני חושבת שהחוברת הזו היא גם נועדה להורים לא פחות מהילדים, ולמה אני מתכוונת. כי בעצם, כמו שאמרנו, לצערנו, הרבה מהזוגות, על אף שהם אומרים טובת הילד, ואני בעד הילדים, ואני רוצה לדאוג לילדים וכו', הם איפה שזה מתפספס להם, כי הם בעצמם בחוויה הקורבנית שלהם, בחוויה שהם, בסוף המבוגר אחרי, הוא בן 30 פלוס, הוא בן 40 פלוס, הוא פתאום צריך ליצור מציאות חדשה לחלוטין, הוא לא יודע מה יהיה התעסוקתי שלו, אם זה יספיק לחלקל אותו בכבוד, אם לא יספיק לחלקל, ויש הרבה דאגות אובייקטיביות. נכון. כי גירושין, אמרנו enjoy, אהבתי את המילה שבחר, במודע או בצד מודע, אבל זה לא תמיד enjoy, ולפעמים זה נכפה על צד אחד, ולפעמים יש צד אחד שנורא רצה להחזיק את הספינה הזו, וצד שני שאמר לא, ואז אין ברירה ומתגרשים. שזה אגב, על המשפט הזה חשוב לי להגיד, שזכותו של כל אדם להתגרש. זה מאוד מאוד חשוב, אם צד רוצה להתגרש, ואתה מבקש ומנסים לעשות איזשהו טיפול זוגי, בסדר. לא צריך להחזיק את הבן זוג השני בכוח, ולא צריך לשמור טינה לבן זוג השני, כי בסופו של דבר שוב זה משליך באופן ישיר על הילדים. הכעס והטינה, וזה הופך להיות שנאה תאומית. הילדים מרגישים הכל, גם שאנחנו לא מדברים, אבל עצם העובדה שאני אסתנן כל מיני משפטים על ההורה האחר, או במימיקות, בפנים שלי אפילו שהוא אומר משהו על ההורה האחר, הילדים קולטים הכל. זה ללא ספק, אנחנו מתחילים את זה מגיל 0 שאנחנו אומרים, אם אתם רבים הם קולטים, אם אתם לא הם קולטים. זה נכון. עכשיו, מה לעשות שבני אדם הם מורכבים, ובני אדם הם לא תמיד מסוגלים באמת לשמור על פסון וזה, ולפעמים באמת יש דאגות אובייקטיביות קשות בגירושין, נכפה עליהם כמו שאמרתי, אני לא אומרת, נכון, צריך לשחרר, אין לעשות. If you love him set him free, כאילו אם הוא לא רוצה להיות איתך, הוא לא יהיה איתך, אין לו בכוח, ולמי שככה, זה כבר אמרתי את זה בהרבה פרקים שלי, אין אשם בגירושין, וכשאתה מגיע לבתי המשפט ענייני משפחה, הם לא דנים בסיבות, הם מתייחסים לסוגיות הפרקטיות, אבל אז אני יכולה להבין את הדאגות, ואז מה אני אומרת? שדווקא החוברת הזו בעצם גורמת לפעמים להורה שיושב אולי עם הילד, שהוא אומר, אוקיי, קניתי, הייתי צלטיקי וקניתי את החוברת, החוברת מאלצת אותו לראות את הילד פתאום. נכון. כי פתאום החוברת זה היא מאלץ ככלי אותו עבודה, לייצר אינטראקציה עם הילד. גם להורה להבין שרגע יש פה משמעית. רגשות, ורגע מה הוא לוקח, ואיך הוא לוקח את המעבר של שני הבתים, ואיך מדברים על הרגשות, איך נותנים לילד את הבמה. זה לא סתם לשלוח את הילד לפסיכולוגית ולסמן וי, הנה שלחתי את הילד לפסיכולוגית אחריי, לזה המבול כיוונתי. לא משנה לי. זה ממש לעזור לילד לאבד את החוויה, ואגב גם תוך כדי שאתה עובד עם הילד, אתה בעצמך לפעמים מאבד את החוויה. כי יש המון דברים בחוברת לזה כיוונתי, שממש ממש מדברים גם עם ההורה. להסביר להורה איך לא מתנהגים ואיך כן חשוב לתת לילד את המקום שלו בתוך ההליך הזה, ואיך נכון לתקשר עם ההורה האחר. וגם לתת לילד את הבמה, באמת, אני באמת נפעמתי שקראתי את זה, לתת לו לגיטימציה לכל הרגשות שלו. לכל קשת הרגשות. כיוון שילד יכול, ואנחנו כמה אנחנו יודעות את זה כאימהות, שאת נורא משתדלת בשבילו, והוא אומר לך, אמא, זה ממש לא כיף לי, ומה שעשית, נכון? היום הכי גרוע בחיים שלי, מה זה? לאן לקחת אותי? חוזרת מהבית ספר, זה היום הכי גרוע בחיים שלי. היא גם אוהבת את המשפט הזה, את רואה, זה הגיע מאוד השרון לתל אביב. זה היום הכי גרוע, אמא, זה באמת הכי גרוע, אני גם אוהבת את הקיצון שלהם, זה הכי, לא, אני אומרת להם, לפעמים זה או הכי גרוע או הכי כיף. כן, אין באמצע. לפעמים אני אומרת להם, זה לא קצת גרוע, לא טיפה גרוע, למה הכי? למה תמיד זה הכי? זה בדיוק הילדים, הקשת רגשות כל כך קיצונית, או שזה הכי טוב או שזה הכי גרוע, וזה גם אותו דבר בגירושין. או שזה הדבר הכי טוב שקרה להם, כי ההורים מתגרשים ועכשיו יש לו שקט בבית, והסבל נגמר, או שזה הדבר
הכי גרוע בעולם, וזה אשמתו, והוא לוקח את זה עליו, וכמה זה וצריך קשה. בכלל לתת במה, לבוא ולהגיד, הילד הוא גם צד פה. אז הוא לא צד בחלוקה הרכושית, והוא לא צד, סליחה, בדינמיקה לגבי המזונות, האקטואריה, האיזון זכויות, אבל הוא צד כל כך נומיננטי. ויכול להיות שהרגשות שהוא יציף הם לא דווקא הרגשות שציפית או ציפית לשמוע. נכון. ויכול להיות שילד יבוא ויגיד, אמא, יכול להיות שה-X, Y, Z, אבל בעיניי את אשמה בגירושין, את רצית להתגרש. צריך להכיל את זה, כחלק מהיותנו המבוגרים האחראים, ההורים שלהם. מי אם לא אנחנו נכיל את זה? אבל משהו שחשוב להגיד בשיח, הילד לא חבר שלכם, אל תתבלבלו. אתם לא יכולים לבוא ולבכות על מר גורלכם לילד בן 7, כן, תשתפו אותו בעניין גם לא בן 16, תיקי. גם לא בן 16, את צודקת. גם לא בן 16. אבל הרעיון הוא, הילד לא חבר שלכם, אל תבואו ותבכו לו כמה קשה לכם כלכלית, וכמה קשה לכם מהפרידה, וכמה הגירושים זה לא דבר שנעים לכם או נוח לכם, כי הילד ייקח את זה על עצמו. הדינמיקה ביניכם לבין הילדים שלכם תשתנה באופן כל כך משמעותי שתפגע בילד ותצלק אותו שוב פעם. הם לא חברים שלנו, הם הילדים שלנו, אנחנו יכולים להיות הורים כיפים והורים מגניבים, וברור שאנחנו נרצה לעשות הכי טוב בשביל הילדים שלנו ולהיות חברים שלהם באיזשהו אופן, אבל הם לא חברים שלנו בהיבט הפסיכולוגי של העניין. הסברה שלי, הם לא חברים שלנו נקודה. זאת אומרת, אחד הדברים שבאמת צריך לשים, את יודעת מה, בואי נדבר על זה מילה, הורה כחלק מהיותו הורה ולא חבר. צריך גבולות ואחריות. וגם צריך להיות העוגן. כשאנחנו אומרים הורים, אנחנו מצפים למישהו שיקח חסות, למישהו שישמש כהורה, בהגדרה. ההורה, אתה צריך אותו בכל גיל דרך אגב, גם לא בגיל 17 לנצל את זה, י"ב, היא כבר גדולה, היא מבינה. לא, היא לא מבינה, את בשבילה אימא ואתה בשבילה אבא. לגמרי. היא לא אמורה להבין, את יודעת מה, אני אלך איתך אפילו יותר, גם היא בת 24, אבל בשבילנו היא אימא, היא אימא בעצמה, בשבילנו היא ילדה. את לא אמורה לבכות לו כשאבא לא עונה לך או לא מתקשר או לא. לא. זה באמת חלק אפרופו שאת אומרת הדרכה לכל דבר, אולי צריך ללכת להדרכה הורית, כן. גירושים שאנחנו אומרות הרבה פעמים במשרד או בכלל שזה הזדמנות לצמיחה, זה כחלק מההזדמנות לצמיחה. אני נוהגת להכניס בהסכמים אגב, תיאום הורי. חובה של תיאום הורי. כי במיוחד בשלבים הראשונים של הגירושים, שמאוד מאוד קשה להורים לתקשר לפעמים, נכון. חשוב מאוד שיהיה תיאום הורי, גם בשביל דברים בסיסיים. שאנשים אומרים, מה, בשביל, אם קניתי בגדים או לא, אני אלך לתיאום הורי, מה לעשות? נכון. מה לעשות? אם אתם מגיעים לרזולוציות כאלה, הילד לא יסבול ותגיד לו, תגיד לאבא לקנות לי את החולצה של הנייק או whatever, חשוב לשים את הדגש על התיאום ההורי ועל התקשורת בין ההורים, זה א' ב'. ואני גם הולכת ומרחיבה ואומרת לא רק תיאום, גם הדרכה, כיוון שצריכים לזכור את התפקיד שלנו. נכון. וילד לא אמור לדעת שאמא יושבת כל הלילה ועושה חשבונאות איך היא תכלכל את החודש, הוא לא אמור לחיות בהרגשת דוחק, זה בסדר להגיד לו את זה אפשר, את זה אי אפשר. לגמרי. ממקום של חינוך, ממקום של ערכים, אבל לא ממקום של אבא לא העביר לי מזונות, כן העביר לי מזונות, אנחנו הופכים את הילדים לילדים הוריים, ואנחנו לא מבינים באותו רגע איזה נזק זה עושה. לגמרי. זאת אומרת, אחד הבחירות שלי ושל טיקי לדבר איתכם היום לפני החג על הנושא הילדים, זה במקום שחג הוא חשבון נפש, חג הוא התחלה חדשה, בטח חג הפסח, כשאנחנו מנקים למי שמנקה את כל המדפים מכל מין וסוג שהוא, זה לא פחות חשוב. זה לא פחות חשוב. לדעתי זה הכי חשוב. גם כמובן, כאן בעיניי. ותגידי, מעניין אותי לשמוע, יצא לך כבר לקבל ריקושטים על ילדים שהשתמשו בחוברת הזו? כן, ההורים ממש הודו לי על זה שזה גרם להם לדבר עם הילדים, וזה גרם להם להבין את התהליך שהם עצמם עובדים, ועצם העובדה שהם ישבו עם הילד לעשות את החוברת, זה היה הזמן האישי שלהם אחד על אחד, בלי שום הפרעות, מה שגרם לילד להרגיש, הנה, אמא עדיין אוהבת אותי. והיא רואה אותי. שזה הדבר הכי נורא, ילדים הופכים להיות שקופים בהליך הזה לפעמים. מאוד. וממש ממש גורם לחזק את הקשר בין ההורים לבין הילדים, ולהבין מה עובר על הילד. וגם עכשיו, למשל בחוברת, ברגע שאת מבינה מה עובר על הילד, גם יודעת איזה צורך את צריכה לתת לו לפתור לו באותו רגע, אם לתת לו פסיכולוגית, או אם לתת לו הדרכה הורית, או אם פשוט להגיד למחנכת בבית ספר, אנחנו התגרשנו, אנחנו גרים בשני בתים, אל תכעסי עליו אם הוא שכח חוברת אצל אבא או אצל אמא, כי לא תמיד הפרקטיקה נוחה. אני חייבת לשים לך סוגריים ולהגיד לך שבעיניי זה must שהמערכת תדע. זה לא nice to have. זה מס. נכון, הם רואים את הילד כל יום לכל כך הרבה שעות. לא תמיד הילד יודע להגיד להורה, המורה כעסה עליי כי לא הבאתי את החוברת, או אני שכחתי אותה אצל אבא. אז חשוב לחדד את זה למורים,
תשימו לב, יש פה צורך ברגישות מסוימת, או לגננת, יש צורך ברגישות מסוימת כלפי הילד, ולהיות קצת יותר בחמלה, כן? לתת משמעת והכל, אבל להיות קצת יותר בחמלה כלפי הילד. ודרך החוברת, דרך האינטראקציה, או הסיפורים שיש בחוברת, היה יותר קל להורים להבין מה עובר על הילדים. כי הוא מספר את זה דרך הסיפור של הילדים בסיפור, והוא אומר מה הוא היה עושה, ואיך הוא היה מתנהג, ומבין השורות אתה לומד מה יותר נכון לילד שלך, לילד האישי שלך. אם את שואלת אותי, אני חושבת שגם חוברת כזאת הייתה צריכה להיות בבתי הספר והגנים, כיוון שלפעמים הורים, מה לעשות, כמו שאמרנו, בסוף זה בני אדם, ולא תמיד יש להם את הפניות, את הרצון, את יודעת, יש גם את ההורים. או את היכולת. יש גם הורים שהם מתעקשים, שהכל בסדר, ושום דבר לא קשור לילד, והילד ממשיך ללכת לחוגרי בלט, והילד ממשיך ברור, לכל מעמיסים אותם בחוגים ומעמיסים אותם בחברים, במקום רגע לעצור ולהקשיב. להתמודד, כן, פנים מול פנים, כי זה מצריך בגרות מסוימת מההורה, לבוא ולהכיר שהילד הוא ישות נפרדת, והילד הוא בן אדם קטן, ויש לו רגשות שהם לא בהכרח תואמים את מה שקיווית, ויכול להיות שאת כל כך שונאת את בן זוגך על זה שבגד בך, אבל מבחינת הילד האבא הוא אבא מושלם. נכון. אז צריך פה איזושהי מוכנות כדי לשבת עם החוברת, ויכול להיות שלפעמים המערכת צריכה לעזור בזה, למשל יועצת או מישהו שיהיה להם כלים, כי גם אם את שואלת אותי, המערכת פוגשת אותם בכל כך הרבה היבטים את הילדים שלנו, ולא תמיד יש להם את הכלים. נכון. כי בסוף, אוקיי, יועצת היא מורה, אבל היא לא יכולה להתמודד עם גירושין, היא לא פסיכולוגית קלינית. אני יכולה להגיד לך שאצלנו בבית ספר של הבת שלי, אני הבאתי ליועצת כמה חברות שיהיו לה, כדי שהיא תדע איך להתייחס לילדים. נכון. היא הייתה בשוק, היא אמרה לי, וואו, אני לא ידעתי שיש דבר כזה. והן מקבלות את הריקושטים מזוקקים. לגמרי. וכשהילד צורח באמצע שיעור, מי שצריך להתמודד איתו זה המורה או היועצת. נכון. אז אני חושבת שזה חוברת מופלאה גם למסגרות, לא לקטנים מדי, כי פה בכל זאת צריך גם בשלות. זאת אומרת, ילד בן 3-4, אני חושבת שזה... לא, זה לא מתאים, זה מתאים פחות או יותר מגילאים 5 כזה לקראת בית ספר. אולי גם חובה. עד גילאי 10-12 בכל זאת אי אפשר שזה יתאים לכולם, זה צריך להיות... לקבוצת גיל מסוימת, למרות שאם את שואלת אותי זה גם לגילאים יותר גדולים. זאת אומרת, נערות וכאלה, גם בפירוש. אפשר, אם הילד רוצה לשתף פעולה, זה מהמם. זה מהמם. זה מהמם. ועכשיו אני כן הייתי רוצה ככה להקדיש את סוף התוכנית שלנו, כי בכל זאת אנחנו רגע מהחג, על זמני שהות. עכשיו, אנחנו דיברנו על זה, על חלוקת זמני שהות ומה שמתאים, אבל בא לי לדבר דווקא על החגים. כי כעורכות דין לענייני משפחה, אין כמעט חג שעובר בלי איזה שיחות היסטריות, מצוקתיות, שקודם כל בואו נגיד את האמת, בתי משפט בערב חג לא עובדים, וזה שופטים תורניים שעובדים על מקרים של צו עיכוב יציאה, משהו, כאילו... צווי הגנה, דברים צווי הגנה קיצוניים כמובן. יותר. וגם, אז המשטרה נותנת מענה הרבה ברור. פעמים. זאת אומרת, ממש לקצון, וכבר היו לי מקרים שהייתי צריכה לחפש בבית שופטים וזה. זה לא, הם לא עובדים. ערב חג, בטח חגים כל כך דתיים וקדושים, כמו ראש השנה, פסח, שבוע. גם בית משפט בפגרה. ודאי. ואני אומרת, גם למקרה קיצון, הם לא עובדים בעינם, בואו נשים ככה זרקור, בלי להגיד ביקורת. בשביל שופט שרואה 200 תיקים בחודש, לא יודעת מה, איחרת בשעה, לא איחרת בשעה, לא בא להם להיות מטעמים לא, הוריים. הם לא בתפקיד הזה. נכון. אי אפשר להשוות, ובואו נשים את זה על השולחן, בין אישה שכרגע קיבלה סכין לצוואר ואיימו על חייה, ואני מדברת בכוונה על האיום הכי קשה, ולא את מטומטמת, כי סליחה, אני לא מזלזלת בשום סוג של אלימות, אבל מטומטמת כנראה עדיין אין סכנה לחיים, לבין סכין. אז בסכין השופט תורן יעשה את כל מה שהוא צריך לעשות, המשטרה תעשה את כל מה שהיא צריכה לעשות. באיחור של שעה לזמני שהות, טיקי, צר לי לבשר. זה לא מרגש את השופטים. בסדר? אז בואו נשים את זה קודם כל על השולחן. ואז למה אני מתכוונת? אנחנו כל כך מדברות פה על טובת הילד. אז שהורה מאחר, כי הוא מאחר פתולוגי, כי הוא שונא את האמא והוא יודע שזה מעצבן אותה, אז הוא נהנה מזה, כי סתם הוא לא שם לב לשעון ולשעות. אבל אנחנו צריכים להיות המבוגר האחראי שרואה את המעבר. כשההורה מאחר עם הילד, כן, לבלוע את הצפרדע. כן, זה ערב חג, אנחנו לא נחרב לילד את החג, כי אבא איחר בשעה, שעתיים, 3. כי היו לי תיקים שלמים שניהלתי על זה, על איחורים. לשמחתי, אני לא מתמודדת עם זה. אז אני חייבת להגיד לך שהיו לי כמה תיקים כאלה, באמת, אני לא האמנתי, וזה דבר אפילו לפעמים כמה תיקים היו לי עוד לפני שהפכתי להיות אימא, וגם אז כבר לא האמנתי, אבל יש אנשים שזה היה בדמם. כן, יושבים עם סטופר מתחת לבית, כן, ומנהלים רישום. או 7:15 במקום ב5:45. למה? עכשיו, זה יוצר צלקת.
ולפעמים היא לא פחות גרועה מצלקות אחרות. ומה ילד מרגיש? שאבא לא בא לקחת אותי בזמן, אז לא אכפת לו ממני? כי זה מה שאימא מחלחלת, או להפך, כן? אני לא כן, מקטלגת כן, אין פה עניין מגדרי, לא. אבל זה בדיוק מה שקורה, זה בדיוק מה שזה גורם. עוד פעם הוא מאחר, או לא אכפת לו ממך, או כל מיני משפטים כאלה. הילד אומר, מה, חג, לא אכפת לאבא ממני, הוא לא רוצה לקחת אותי ליום כיף, אני מצפה לימים ואת יודעת מה? בשביל מה? תלכי צעד קדימה. ההורה יגיד לעצמו, אני לא רוצה לקחת, אני מפחד, יהיו פקקים, עדיף שאני לא אקח היום, כי אם אני אקח היום, עוד שנייה סנקציה, עוד שנייה בית משפט, עוד שנייה אני צריך לשלם קנס. והילדים מפסידים שוב. חד משמעית, ואני עוד גם... פעם, אנחנו מגיעות לאותה נקודה כל הזמן שהילדים מפסידים מחוסר תקשורת בין ההורים. הרי חשוב לזכור שסביר להניח שהתגרשתם כי אין ביניכם תקשורת. אין ביניכם תקשורת, זה משהו סופר חשוב, שאנשים לא מבינים. אלה הסיבות שגורמים בסופו של דבר לכל המשברים ומובילים לגירושים. אז אם יש לכם קושי תקשורת, תפנו לתיאום הורי, תבקשו למנות פקידת סעד מבית משפט, לא חייבים לשלם כסף על תיאום הורי, אפשר לקבל את זה דרך הרווחה, תפנו מבעוד מועד, אבל לא על דברים קטנים, לא צריך להתקטנן על כל דבר. ובכלל, אני חושבת שאחד הדברים שמצופה מאיתנו כמבוגרים אחרים, כהורים, זה לקחת החלטות מושכלות ולא אמוציונליות, עם כל הקושי, ויש המון קושי. זאת אומרת, אם בזמני שהות שלנו כתוב שבליל הסדר הוא צריך להיות איתי. אבל המשפחה של אבא נוסעת למלון וכולם הולכים לעשות כיף גדול בחג וכל המשפחה מורחבת. והוא ביקש חד פעמי להחליף. והוא ביקש חד פעמי. אז נכון, הוא היה בן זוג גרוע, אבל הוא לא אבא גרוע. אז אי אפשר מהמקום הזה שהוא היה בן זוג גרוע להמשיך להעניש, ואת מי את מענישה? את הילד. המבוגר, הוא יתמודד. הוא יישב, אולי יהיה לו פחות נעים, פחות נחמד, והילדים עם הבני דודים, הדודים וכו'. אבל בסוף הוא מבוגר, הוא יתמודד, יש לו את הכלים להתמודד. נכון. הילד, במקום ליהנות מכל המשפחה המורחבת, או לא יודעת מה, חוויה בבית מלון, גם יהיה לו נחמד אצלך, אבל למה לא לתת את האפשרות? למה לא, אם הוא אומר לך מחר, אני אמור להחזיר לפי ההסכם בשעה 10, אבל אני רוצה לקחת לבית קפה, אני רוצה לעשות כיף עם הילד עוד שעה, שעתיים. זאת אומרת, צריך להבין, אנחנו עם ילדים, הם בני אדם, הם לא בובות, הם לא תמונות, הם לא חפצים. אז קצת גמישות, בטח בחגים, החגים הם גם ככה, הם סיר לחץ של כולם, הם גם ככה מעצימים את האמוציות. אין מה לעשות, לגרושים הרבה פעמים יותר קשה בחגים, יותר קשה, זה אני מאוד מבינה, אני חייבת להגיד, כי אמרנו, התחלנו, המשפחה מתה כמו שרצינו, אז גם הפנטזיה שנשב ביחד, וכולנו ביחד, בשולחן ענק, לא מתממשת, ולחלקם אין, לא תמיד יש תמיכה עוטפת, ולפעמים אחרי הגירושים נשארים המון לבד, שזה ככה, אם אני כבר יש לי את ההזדמנות כאן, את הפלטפורמה להגיד, יש להם המון קבוצות בפייסבוק, למשפחות אלטרנטיביות, לחגים אלטרנטיביים, לאנשים שמתאחדים, גרושים שמתאחדים לצורכי החג, כדי לא להיות 3 אנשים, 4 אנשים, אלא כדי להיות 10. שזה פרויקט מקסים. מדהים. אני אומרת, היום דווקא בעידן הטכנולוגי, יש כל כך הרבה אפשרויות, זאת אומרת שגם לא צריך להתקבע. אז זה לא המשפחה הביולוגית, אז זה לא הגרוש וגם אם תהיה מערכת יחסים טובה עם הגרוש או הגרושה, יכול להיות שתוכלו לעשות חגים ביחד. יש לי כמה זוגות שהתגרשו, שעושים חגים ביחד, ואז אין להם את המחלוקת הזאת אצל מי יהיה הילד בערב חג. הם החליטו בינם לבין עצמם שהם המשפחה הגרעינית למרות שהם גרושים. ואם יש בני זוג, אז הבני זוג מצטרפים, ואם מישהו מהמשפחה המורחבת, ההורים של הזוג, רוצים להצטרף, הם יצטרפו, אבל הם המשפחה הגרעינית המובהקת, הזוג הורים והילדים שלהם, שזה בעיניי חשיבה מקסימה. נכון. והלוואי וכולם היו מסוגלים לעשות את זה, כי כולם מרוויחים את זה. נכון. כולם מרוויחים את זה. נכון. ואני מתייחסת לילדים, כי אתם מבוגרים ולכם יש קצת יותר כלים, אז בטח ובטח הילדים. והכל תיווך, אנחנו לא חוזרים, אנחנו פשוט עושים את החג ביחד, כי אנחנו נשארנו משפחה. גם פה מצריך תיווך, שלא יהיה פה תקוות שווא שאם עשינו חג ביחד, אז יש מחשבה על חזרה. לא, ברור. צריך מאוד מאוד להיות זהירים עם ילדים והפנטזיות שלהם. ואני באה ואני אומרת גם עוד דוגמה. אם אתם לא, חגים לא מדבר אליכם, ואתם לא מסורתיים, ואתם בכלל, מה לכם ולארוחות חג, אז לא בכוח. אז תנו לילד לעשות עם הצד השני שכן חוגג. לגמרי. אז לא צריך פרינציפים. הפרינציפים האלה גורמים כל כך הרבה נזקים לנפש. אחר כך לא יעזור שום טיפול הוליסטי פסיכולוגי כלשהו. צריך מראש לנסות למנוע ולמזער. אין שום תועלת בזה שאני אשב בבית עם הילדים שלי בערב חג, שזה בכלל לא מעניין אותי הערב חג, או אם לאכול מצות או לאכול לחם או whatever, ובצד השני הם חוגגים כל המשפחה וקוראים את ההגדה ומחפשים את האפיקומן וכל החלק המלהיב בזה. אז אני יצאתי מנצחת, כי האגו שלי ניצח ואני לא נתתי לו להזיז את הזמני שהות, אבל הילדים יושבים איתי בבית וצופים בבובספוג, למה? זה בדיוק הנקודה.
תניחו את הפרינציפים, את הנקמנות. לבחור את המלחמות, זה הדבר הכי חשוב, לבחור את המלחמות. יש דברים שצריך להתעקש עליהם לגמרי. אבל אם זה דברים כאלה שלא מהותיים לכם, או דברים שלא של מה בכך, תשחררו. אמת. תשחררו, תנקו את זה, אתם תרגישו הרבה יותר טוב שאתם תשחררו ותגידו, וואלה, אני יצאתי סופר גברת עכשיו שנתתי לו לקחת את הילדים, כי זה לא כזה משנה לי. נכון. ובסופו של דבר גם הוא יהיה גמיש איתי בפעם הבאה כשאני ארצה. וגם אם לא תיקי. וגם אם לא זה הפירות מהילדים. לגמרי. נכון. הילדים רואים את זה שאמא מפרגנת לאבא, או אבא מפרגן לאמא ולהורות שלה, ושמבחינתם הם חברים יותר טובים ויש ביניהם מערכת יחסים יותר טובה, הם לא נכנסים לתוך נבחי הסכסוך, וזה נותן לילדים מקום לאוויר, מקום לרוגע, מקום לשקט. וכמה זה חשוב היום השקט הזה, במיוחד בתקופה המטורללת הזאת שאנחנו חיים בה. אני יכולה להגיד לך, אפרופו התקופה המטורללת, שלמשל פרינציפים, יש לי דוגמה למישהו שהמשפחה של הבעל גרה בעוטף. עכשיו, מאוד מסוכן שם, אנחנו לא יודעים מה ילד יום. זה גם, למה? מה, לקחת את הילדים לעוטף רק כדי לנקום באמא? נכון. מה, באמת, לסכן את הילדים או לשבת איתם בממ"ד, או, נכון, גם במרכז יש סיכון, אבל כנראה שקצת פחות. אז למה מראש? מה, משם הנקמנות? אני אומרת את זה ואנחנו נגיד את זה כנראה עד סוף הקריירה שלנו. אתם הורים, אתם לקחתם החלטה מושכלת להביא ילד לעולם. חלק מהורות זה באמת לשים את האגו בצד, להתנהל מחוכמה, לראות אותו. איך החוברת הזאת אומרת? מה הילד חווה? מה הילד רואה? אז זה באמת לראות אותו. לראות אותו זה לא סיסמה. זה לא משפט בהסכם. אני חייבת להגיד שבעניין של החגים, אם נחריג שנייה את הערבי חג, למשל בפסח יש את התקופה של חול המועד. עכשיו, בדרך כלל בהסכמים או בפסקי דין כתוב תקופה חצי של חול המועד. אבל מה לעשות שלמשל הפסח הזה זה לא יצא בדיוק חול המועד, כן. זה נורא קצר. אי אפשר להיות בדבקנות ולהגיד, לי יש את 3 ימים הראשונים, אז יצא שהילדים יהיו אצלי. בחג, מהחג. שישי, שבת, ראשון, שני, עד יום רביעי, שבוע לא נראה את הילדים. שנייה צריך להפעיל common sense ולהגיד, רגע, הילד לא יראה את ההורה האחר שבוע. וסתם, זה לא כי אנחנו נוסעים לאיזושהי חופשה בחול. למה התחושת נקמנות הזאת, או להגיד, אני צודק, ככה כתוב בהסכם, ככה כתוב בפסק דין. רגע, תחשבו, אפשר לפצל את הימים, יומיים פה. לא תמיד צריך ללכת למה שכתוב בהסכמים או בחוות או בתזכיר של הפקיצת בדבקנות, וצריך גמישות וצריך גמישות מחשבתית וגמישות בפועל, ולראות את הילדים ואת המקום של הילדים בתוך הסיטואציה הזאת. נכון. אז ככה באמת, קודם כל, אני נורא שמחה שדיברנו על זה, ובדיוק בסמיכות לחג הפסח, כשאתם עושים את החשבון נפש ואת הניקיון, תחשבו איך אתם ככה יוצרים מציאות קצת יותר טובה, הוגנת, עבור הילדים, ואתם תקצרו את הפירות, כי אני רואה פה את דור ההמשך, הרבה פעמים אני נתקלת בילדים להורים גרושים שהופכים להיות הורים וכו', ואתה ממש רואה מי הגירושין היו חוויה בסדר, חוויה אפילו טובה, עדיף על ריבים, חוויה מיטבית, הרווחתי 2 משפחות, 2 ההורים דאגו לי, ומי יצא מצולק ונפגע, ולפעמים זה לא נקטע, וזה העברה בין דורית של המצוקות, של החוויה השלילית מהגירושין. אז על זה תחשבו ככה שאתם מנקים את החמץ, זה חלק מניקוי החמץ. לגמרי. תיקי, קודם כל היה לי לעונג לארח אותך, ואני חושבת שהחוברת הזאת היא מדהימה. אני קראתי ואני נהניתי. אני חייבת להגיד, אני נהניתי, אני ממליצה לכל מי שמתגרש עם ילדים לרכוש את החוברת הזו. ובכלל, היית רוצה להגיד משהו ככה, משפט סיום, רגע לפני הפסח, רגע לפני בצל הימים הקשים האלה? אני מאחלת לכולם חג שמח. אמן. ושהם יצאו מעבדות לחירות, אבל בהיבט הרגשי שדיברנו עליו בכל התוכנית. נכון. ושלא ייתנו לאגו לנהל אותם, כי האגו זה העבדות מבחינתי. וברגע שתשחררו את האגו ותשחררו את התחושת עבדות הפנימית הזאת, יהיה לכם הרבה יותר טוב ולילדים יהיה הרבה יותר טוב. ושהחטופים יחזרו, אמן, זה הכי חשוב. אמן, שבאמת נצא לחירות אמיתית בחג הזה. תודה שהזמנת אותי. באהבה והערכה. שיהיה חג שמח. תודה לכם, ואנחנו נתראה, זה כבר יוצא 1 למאי, חג הפועלים, מיד אחרי הפסח. אז שיהיה לכולם חג שמח. היה תענוג.